שבת שלום, אחים ואחיות יקרים. פרשת השבוע, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם רפי. יערוף כמטר לקחי, תזהר קטלים רתי, כי שעירים על הדשא וחירבים על עשב, כי שם אדוני יקרא, אבו גודל אלוהינו. שבת פרשת האזינו זו פרשת תשובה, שבת שנמצאת בתוך עשרת ימי תשובה. כמה צריך כל אחד להגיע למצב של האזינו השמיים ואדברה. השמיים מדברים אלינו בימים האלה. השמיים צועקים לכל יהודי ויהודי, כל דודי דופק פתחי לי. השם מתחנן לכל אחד ואחד מאיתנו, שובו אליי ואשובו עליכם, זה מבין. שובו אליי ואשובו עליכם, פתחו לי פתח. כחודו של מחד, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. רק תראו לי שאתם רוצים ואני עוזר לכם, אני אתן לכם את כל הכוח להתחזק ולהתגבר. רק לרצות את הפתח הזה, את ההתחלה הזאת. אבל היצר הרע לא נותן לאדם, אתה לא מסוגל, אתה לא יכול. אם היה שאזינו השמיים ואדבר, אם אנחנו נזכור ונכניס לראש, אם השמיים מדברים איתנו, האמינו לי שאם אדם היה שומע בת קול שמדברת איתו, הוא היה נהיה כמו אריה. אם יש שאזינו השמיים ואדבר, אם יש אמונה כזאת, ודאי שתשמע הארץ, אפילו הגוף הארצי הזה ישמע. כל הבעיות מתחילות, שאדם לא מאמין שהשם מדבר, שכל דודי דופק, נו בחייך אתה, מכל העולם השם ידפוק אצלי, מי אני, מה אני? זה ענבה פסולה. כל יהודי ויהודי צריך להאמין, כל יהודי ויהודיה, השם דופק לך על הלב. לכל יהודי. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי תמיד כחומר הזוהר. דופק לך בדלת, דופק לך בלב. ואתה תישן? איי, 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 צריכים להתעורר, צריכים לנצל את ההזדמנות הזאת שאפשר עכשיו לתקן שנה שלמה. לבטל גזרות קשות ורעות מעלינו ועל כל עמו ישראל. בעזרת השם, כולנו נהיה חזקים. נעשה את הדברים, הכללה שיאמר גיבור אני, שתראה ויעזור לאחים אמר חזק, ונזכה בעזרת השם לגמר חתימה טובה, שבת שלום וברכה.